הטור היה מאוד מוצלח. הופענו עם להקות מטוניס, חבר'ה מאלג'יר, והיה מין טור אוריינטל מטל שהסתובב לו באירופה ועשה בלגן. נהננו כולנו. הטור היה מדהים. מירת, להקה, פצצה. ארקן, ארטווג, מעולים, היה פשוט תענוג, בטור הכי טוב עד עכשיו, ערב לנגן שעה וחצי, ופשוט קל, הוא בא לי כדי לראות אותך. ארקן, כבר הופענו איתם פעם, היו איזה להקה ארטווג, משהו ארטקור, ומירת, שזה פעם ראשונה, חבר'ה מטוניס, שזה להקה אדירה, אדירה, משהו. האמת שכאילו, כל פעם שאנחנו מגיעים לארץ מסוימת, אז באים יותר ויותר ויותר, זה כמו כדור שלג. אלבום קיבל אחלה של תגובות. ותודה לאל, הכל עובד כמו שצריך. יותר ויותר תמיד. קשה ביותר, אבל יהודה פוליקר מבחינתי זה היה עשיר, כי אני גדלתי בבית תמיד שם, אבא שלי שרוף יהודה פוליקר, ותמיד היה לי איזשהו פינה בלב ליהודה פוליקר, וגם השם של הלהקה הבאנו מהיהודה פוליקר, היה לי גם יהודה קיסר, כי זוהר גם כן, אני לא יודע. יהודה פוליקר. יהודה, מה שבאת? יהודה. אחד מהיהודות. משהו אישי. סתם, לא, לא, לא. זה התחיל בתמונה, עשינו את התמונה הזאת עם המוסלמים שמתפללים וזה, אז אני הייתי אמור להיות המוסלמי, אז התחלתי לגדל זקן, ואני אוהב להתמיד בדברים, אז פשוט המשכתי לגדל אותו, ועכשיו אני קשור אליו רגשית. מוסלמי עד הסוף. עד הסוף, עד שיגיע לרצפה. קודם כל כיף מאוד להיות בירושלים ולהופיע, אז פעם ראשונה בירושלים, אמנם הופעה אקוסטית כבר עשינו, אבל התרגשותי לקראת המופע החשמלי שיהיה בשבוע הבא. קודם כל ההופעה שלנו בירושלים היא ב-25-12 בזאפה, וזאת תהיה ההופעה החשמלית הראשונה אי פעם שלנו בירושלים. הופענו פעמיים בירושלים, הופענו בפסטיבל אהוד, והופענו במוזיאון לאומנות האסלאם, היום.
כדאי לבוא. ואנחנו, יש לנו פינה מאוד חמה לירושלים, שאנחנו קוראים לה אור שלם בשירים שלנו, ואנחנו מתרגשים לבוא לפה, ומקווים שהקהל שלנו בירושלים ובסביבה בכלל, מודיעין, מכבים, שיערי נוכחות, וייתן לנו אחלה ספתח בעיר הבירה. מעמידים קונספט מאוד מיוחד בהופעות הקרובות, קונספט של 4x4. הרבה פעמים שהיינו מופיעים, היינו עושים הופעות של 3 שעות ויותר, אבל היינו קצת מזניחים את החומר הישן שלנו. ושמענו המון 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 פעמים מעריצים שלנו אומרים שכאילו אנחנו מתקדמים קדימה שזה בסדר, אבל אנחנו שוכחים את האלבומים בעבר. אז החלטנו לעשות קונספט של 4x4. זה אומר מינימום 4 שירים. מכל אלבום שלנו, מהישנים עד לחדשים. וזה אומר שיהיו המון שירים שלא ניגענו שנים, וההופעות האלה יהיו מאוד מיוחדות, עם 4 שירים מסערה, 4 שירים מאלנור, העלילה, מבול, רוריה. אז זה הולך להיות קונספט מאוד מאוד מיוחד, גם לחובבי האולד סקול וגם לחובבי האלבומים העכשוויים שלנו. זהו, אחרי טור כזה שאתה מופיע כל ערב במדינות באירופה, אז ככה לחוות את כל החוויה הישראלית הזאת שוב, זה טענו. בשנתיים האחרונות אני צילמתי סרט דוקומנטרי שנקרא סבא שמעון, שזה על ה... אני וסבא שלי גרים באותו בית במושב בצפון, אז, והוא לא אהב את העניין שאני משתף פעולה עם להקה שמופיעה בחול ומנגן במוזיקת מטל, ועשיתי אולפן מתחת לבית שלו, והוא ממש לא אהב את זה, כי הוא פחד שאנחנו, אתה יודע, נבוא ונגן לו שהמריש לו. אז במשך כל הסרט אני מארגן לו כל מיני מחוות כדי לשתף איתו פעולה, שאחד מהם זה להקליט אותו שר שירים בקורדית, וניסיתי להזמין אותו לטור איתנו בעצם. קניתי לו ממש כרטיסים לסיבוב הופעות וזה, אני לא אספר בסוף מה קורה, אם הוא בא או לא בא, זה אתם תראו בסרט. אבל זהו, אתם תראו את הסרט בחודש מאי, הוא ישודר ב-YES DOCO בשעה 9 בערב, באיזשהו יום נעדכן באתר של אופיר, וזהו. סולו זה תולדה של כל השנה האחרונה, שאחרי באמת 20 פלוס שנה עם אורפנדלנד, מוזיקה, הרבה מאוד קטעים שרציתי להוציא שאני לא חושב שזה המקום הנכון עבורם מבחינה הלחנתית וכו', וזה פשוט שונה. באופן טבעי, כשאתה בא לעשות פרויקט סולו, אז אתה לא מחפש לעשות אורפנדלנד מספר 2, כי את זה אני כבר עושה. אז אפשר לומר שזה לא ממש מטל, וזה אלבום קונספט, וזה אלבום חצי אינסטרומנטלי, חצי עם ווקלס. אני גם שר באלבום, וגם יש סולנים עורכים באלבום, כמו מרינה מקסימיליאן בלומין, ויש שם נגנים באמת מהשורה הראשונה, ממרטי פרידמן, היום ביפן, אבל הוא עושה שם סולים, גסט סולוס באלבום, ויש את רועי זוארץ, שניגן בתעשיית הסרטים בהוליווד קרוב ל-15 שנה, מוזיקה לסרטים, סדרות טלוויזיה, דברים כאלה. וכל הריתם סקשן זה נגנים בוגרי ברקלי ומסיימים בהצטיינות, וזה מה שאני לא, אני לא בא מהאקדמיות למוזיקה. אבל זה פשוט חוויה מאוד אחרת, מאוד שונה. וזה אלבום מאוד כיף לנגן אותו. אני יודע שאני מאוד נהניתי לנגן אותו. אני פשוט נכנסתי ונגנתי מה שאני... מה שעושה לי כיף לנגן, ומאוד מוזיקלי, חוויה אחרת.
עכשיו ב-2012 תתחיל, אנחנו נתחיל לעבוד על האלבום הבא שלנו. יש לנו, אנחנו באמת פותחים את השנה בהופעה באיזשהו שייט שמפליג ממיימי לקריבים, כנראה. עוד לא נסגר, אבל כנראה זה יקרה, ואז יש לנו הופעה במקסיקו, ואז יכול להיות שיהיה לנו כמה הופעות בטורקיה וביוון. עודו. ואיפשהו בין לבין, ואחרי זה בוודאות אנחנו צריכים לשבת על האלבום החדש שלנו, במטרה להוציא אותו ב-2013 לכל המאוחר. ועל הדרך הופעה פה, הופעה שם, לפי הביקוש שיהיה, אבל כעיקרון, רק אם חייבים, אנחנו רוצים לשבת בבית ולהכין את האלבום הבא. תעשו מוזיקה. אנחנו קוראים דרוב מטל ומבקשים מאופיר מסר. אולי נעשה את זה, אופיר יישב כבר. אם כבר לעלות משהו באוב, זה רק באוב מטל. העלה באוב רגילה, לא מקובל. רק באוב מטל. לאוב את אוב. גם אני קורא אוב מטל. יש לי מסר. גם אני קורא אוב מטל. אילו המראה זה לרוס אוב מטל. גם אני אוהב לאהוב את אוב. אוב! לאהוב את אוב. אוב מטל.